יופי, עכשיו כולם יודעים לעמוד בפיסות, תראו איך אגם עושה יפה. אלא יופי. אני מתה, היא עושה את הפרצופים והיפים. זה בדיוק למיניונים. אלא תעשי שלום, הם מסתכלים עלייך, כמו שאמרנו. גם תראי איך נעם עושה יפה. יופי. כל הכבוד לאופק. יופי, יש לנו את זה עכשיו רק את אופק לבד.